והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה ורשתיו ישבת בה. מה הדבר שצריך לעשות? הכי חשוב וכולו, להביא ביקורים. אחרי 7 שנות כיבוש וחילוק, להביא ביקורים. מה זה כל כך חשוב? להביא ביקורים, ומקרא ביקורים. רואים בתוכן של מקרא ביקורים שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הארץ, על הכל. סיפור יציאת מצרים, ויביאנו ממצרים יד חזקה וזרוע נטויה מוח גדול אותות ומופתים, ויביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש. כלומר להודות לריבונו של עולם, הכרת הטוב. האמת, כמובן גם לפני סיום 14 שנות כיבוש וחילוק צריך להודות, אבל אז אין מה לדבר. האמת היא שאם אני זוכר טוב, נתתי על זה שיעור לפני 2 שנים. אבל א', אני לא זוכר מה אמרתי כנהוג. ב', הכרת טובה היא יסוד כל התורה, כל עבודת השם. כמבואר בעניה שבת, הנותן מתנה לחברו חייב להודיעו. וזה לא המצא של הרב קוק. זה היסוד של ספר חובות הלבבות. חובות הלבבות, 10 שערים משתלשלים אחד מהשני. השער הראשון, שער הייחוד, שיש ריבונו של עולם. שער השני, שער הבחינה. תבחן, תראה, תבדוק כמה חסדים העולם מלא. מתוך כך שער השלישי, שער עבודת השם. אתה רואה כל זה, אתה מתמלא עבודת השם. אכן, אנחנו רואים בתורה כמה זה קיצוני עבודת השם. רש"י, שמות זין יוטט, מכת דם, הוא מצורע, הוא צפרדע, לא משה רבינו עשה, אלא אהרון. למה? כי היאור הציל את משה רבינו, ולכן הוא חייב הכרת טובה. בעברית מדוברת אומרים הכרת תודה, וזה שיבוש. מה זה הכרת תודה? צריך לומר הכרת טובה או הכרת הטוב. טוב, לא משנה, עברית. כמובן, זה לא מובן. וכי אדם והצפרדעים אכפת להם ממשה רבינו. וכי הם זוכרים מה היה לפני 80 שנה. לא מובן, נסביר. קינים זה גם לא משה רבינו, זה אהרון, כי הוא לקח מאפר הכבשן וזרק למעלה
ומזה נעשו כינים. והרי משה רבינו, ויתמנהו בחול. אם כן הוא חייב הכרת טובה לחול. החול, אפר הכבשן וכו'. חז"ל מביאים על זה, ידוע. לגבי המכות האלה, בבא קמא צדי ב', בירה דשתית מיני, לא תשדה בקלה. בוא, ששתית ממנו, אל תזרוק בו. לא תזרוק בו מקל. לא תתאב מצרי, כי גר היית בארצו. אבל שיעבדו אותנו במחנות ריכוז, מחנות השמדה נוראים. נכון. אז מה אתה מציע? לא היה מקום אחר ללכת בעולם. או שם, או למות. אז היית שם. אז תגיד תודה. לכלב תשליחון. למה לכלב? למה לא חתול? נבלה? כי הכלבים, אומרים חז"ל, לא יחרץ כלב לשונו. יצאנו ממצרים, לא יודע כמה, 2 מיליון, בלילה, בחצות. אם הכלבים היו צועקים, היינו נכנסים לפחד אטומי, רצים, דוחפים אחד את השני, לא יודע מה קורה אסון. פטר חמור. למה דווקא פטר חמור? ולא פטר סוס, או פטר, לא יודע מה. כי כשיצאנו ממצרים, מי סחב לנו את הציוד? חמורים. מה, אנחנו לא יכולים לסחוב כל הציוד הזה? להיות 40 שנה במדבר? לסחוב אספקה? כן. גם היה גמלים שצריך לציוד. כן, אבל העיקר זה היה חמורים, זה לא היה גמלים. וכמובן, כל זה לא מובן. וכי הכלב של היום, אכפת לו מהכלב שהיה אז, והוא הדין החמור, נקום נקמת מדיין. הוא לא הלך. שלח את פנחס. כי אני גרתי במדיין. אני לא יכול לזרוק אבן על מדיין. חתם סופר, למה לא נלחמנו נגד המצרים מול ים סוף? כי נתנו לנו הכנסת אורחים, אי אפשר להילחם נגדם. אז בלית ברירה, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא בקע את הים. כתב סופר, ידוע, ראה ים וינוס, בזכות יוסף וינוס. שירות נפש וינוס, ותתפסו בבגדו, והוא לא יכול לתפוס את הבגד בחזרה, ואז אין לקום שום הוכחה, שום כלום. הכנסת אורחים. אבל היא הייתה מגעילה, מגעילה. אבל בינתיים הוא היה שם. 3 שבועות, לא למרוד באומות העולם. למה? כתב סופר, היינו שם. זה לא אומר שאם הם תוקפים אותנו, צריך לתת להם להרוג אותנו. אבל אנחנו לא תוקפים. אומות העולם. רמב"ן, מואבי ומואבי, לא יבוא בקל השם. למה? הם לא גמולי חסד. אברהם אבינו הציל את לוט. 4 מלכים, 5 מלכים, וככה אתם מתייחסים אלינו. שיטה מקובצת, בבא קמא צדי ב' עמוד ב', זה מה שהבאתי קודם. בירה דשתית מיני לא תשדה בקלה, קלה זה מקל,
שתמית מקובצת, מביא שאדם אחד פשט את הרגל, היה צריך לקחת את בית המרחץ שלו, לעשות שומה, ביקשו מהריף. המריף, אני לא יכול, כי אני התרחצתי בבית המרחץ הזה. זה לא יאמן. אבל מחפת לו בית המרחץ. רשב"א, גיטין למד ח' עמוד ב', אדם אמר לפני מותו, שחררו לי, שחררו שפחה זו, שעשתה לי קורת רוח. אבל אסור לשחרר אבן. אבל היא עשתה לי קורת רוח. אז אני חייב. כל הסוגיות האלה, שלא מובנות, יוצא יסוד אחד, שהכרת טובה זה לאו דווקא מדין המקבל, אלא מדין הנותן. חקירה, האם הכרת טובה זה לעשות טובה חזרה למי שעשה לי טובה, שזה נסתר על ידי כמעט כל הדוגמאות שאמרנו, אני צריך לעשות טובה ליאור ולאפר הכבשן ולחמור ולכלב ולא יודע מה, אומות העולם. אלא זה מדין הנותן. לא זוכר איפה כתוב. הפותח פתחו לחברו, נפשו חייב לו. מי שפתח פתח ונותן להכנסת אורחים, נפשו חייב לו. זה דין באדם. איך אומרים בעברית מדוברת אדם שחייב תודה לחברו? חידה. אסיר תודה. אני אסיר. אני חייב. כמובן. זה גם דין במקבל. שזה דין במקבל, זה פשיטה. עשה לך טובה, תעשה לו טובה. אבל זה גם דין בנותן. אם הוא לא מכיר טובה, הוא לא בן אדם. הוא לא נורמלי. הוא חולה נפש. מעשה בפסיכיאטר גדול, אנרי ברוך, בצרפת, יהודי, כמובן עם שם כמו ברוך, אנרי ברוק, בצרפתי, שהתמנה מנהל בית החולים הכי גדול בצרפת, המכונה שרנטון. והוא המציא שיטה כדי למדוד את עומק הפגיעה הנפשית של חולי הנפש. 4-5, למספר. איך? הכרת טובה. חולי נפש לגמרי, אין לו הכרת טובה. קצת, מאוד, אבל קצת, שפוי, 10, 10, 20. איך הוא מדד את זה? כמובן, על ידי שאלונים. אם מישהו עשה לו, אתה אני לא יודע, 30 שאלות, ענה 27, ענה 3. זה לא שהוא עשה לכל חולה תרגיל הכרת טובה. אלא שאלון, מה היית עושה מצב כזה, מצב כזה. והמופת, הוכחה ברורה, אדם קם בבוקר, מודה אני. כלומר, אם אתה לא אדם מודה אני, לך לישון. אף על פי שהוא לא נטל ידיים. כי אין שם השם. אבל מה זה אין שם השם? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים.
זה ריבונו של עולם. ולפני נטילת ידיים אפשר לומר דברי קדושה, גם בלי שם השם. אבל זה עובר כל גבול. כמובן, השיא של השיא של הכרת טובה, זה אבי ואמו. מתי דיברנו על זה? כיבוד אביה. לפני שבוע. שתי מצוות. כיבוד אביהם ושילוח הקן. כיבוד אביהם לפעמים, לא לפעמים, הרבה, זה כאב ראש שאי אפשר לתאר. ההורים משגעים את השכל. הם חושבים שאתה רכוש שלהם. יש שיר של איזה זמר מצרי, יהודי, צרפתי, ששכחתי שמו כנהוג, שנקרא אמהות יהודיות. השיר הזה הוא בעצמו תרגם אותו לעברית. אפשר לראות ביוטיוב. אמהות יהודיות. איך קוראים? אני לא זוכר. אמהות יהודיות הן כל כך שלטניות. בני היקר, אני יודעת שאתה בן 20 כבר, אבל אני עדיין אמא שלך. ולכן אני מבקשת שתלך ללמוד עורך דין, זה מקצוע טוב. בני היקר, אני יודע שאתה כבר בן 30, אבל קניתי לך מעיל ועניבה. שתי עניבות. למה עניבה אחת אתה לובש והשנייה לא? בני היקר, אני יודעת שאתה כבר בן 40, אבל אשתך היא ילדה. היא לא יודעת איזה אוכל אתה אוהב. אני יודעת. בני היקר, אתה בן 50, אבל אתה עדיין בני. למה? אתה בן 60, אתה בן 70. לא מרפים, אבל אין מה לעשות. הכרת טובה. כי הריון זה לא קשה, זה קל, זה לא קל. גם לידה זה לא קל, גם גידול בנים זה לא קל, בהנאה זה לא קל. ולכן, זה מצד המקבל. אבל מכל הדוגמאות אמרנו, זה גם מצד הנותן. אם אתה לא אדם מכיר טובה, אפילו לאפר, לא יודע מה, אתה לא בן אדם. אתה לא חי. כל החיים ידעו חסלע. אתה לא מודה סלע, אתה לא בן אדם. הכרת טובה להורים, מעל זה הכרת טובה לשם. וכמובן, הכרת טובה לכל. קושיה. למה אין היה, אמרנו, שבת א' י' ד', הנותן מתנה לחברו צריך להודיעו, שנאמר לדעת כי אני השם מקדישכם. מה זה קשור? לדעת אני השם מקדישכם. הכרת טובה, עבודת השם. ולכן, אני נותן מתנה, אני חייב להודיע. למה? אני לא רוצה להודיע לו. אני לא מחפש כבוד. אני נותן מתנה, מצינה. כמו מה שמצאנו פה על השולחן הבוקר,
כשמישהו נתן מתנה מצלם, כתב פתק לכבוד, לישיבה, ולא כתב שמו. הוא ענה, הוא צנוע, לא יודע מי זה, מה זה. לא, הנותן מתנה לחברו חייב להודיעו. אבל בשביל שאני לא מעוניין, לא חפץ, לא שואלים אותך. כי אתה צריך ללמד אותו, להביא אותו להכרת טובה. שהיא הכרת טובה, אומר הרב קוק, יסוד התורה כולה. הכרת טובה, היא מכשירה את הנפש. ולכן, אמנם, נתת, עשית לו טובה, שנתת לו את זה, אבל טובה יותר גדולה אתה עושה, אם אתה מאפשר לו הכרת טובה. כמובן, יש בזה הרבה פרטים, זוכרים, רבי שמעון ואשתו, שהיו נותנים דברים מול הבית של העני, ויום אחד לאחד רצה לדעת מי זה, אז הם רצו בדרך ודרכו על גחלים. נכון. אבא של אשתי, הוא היה, לא יודע איך אומרים, הגמ"ח של בית הכנסת, אחראי. אז היה מפקיד כסף בבנק, בעילום שם. שלא ידע מאיפה זה בא. זה לא הכספו, זה היה כסף בית הכנסת. אבל אפשר לראות, צ'ק, רק מזומן. אבל צריך לרשום שם. איך קוראים לך, אדוני? יעקב ברקוביץ', יעקב ברקוביץ'. פעם עמד מישהו מאחוריו שמכיר אותו. אמר לו, נכון. לא קוראים לו ברקוביץ', קוראים לו מילר. הפקיד כבר לא יודע מה לעשות. קוראים לך ברקוביץ' או מילר? אמר לפקיד, תגיד, אני יודע איך קוראים לי, או הוא יודע איך קוראים לי. מסכן הפקיד. טוב, יש סיבות מיוחדות. אבל הכלל הוא הכרת טובה. כן. גם צדקה זה טובה, הכל זה טובה. אלא כל מה אתה אומר, הוא מתבייש וכו'. זה תמיד המהר"ל מחלק. מצווה בין אדם לשם, בין אדם לחברו, בין אדם לעצמו. תורה, עבודה, גמילות חסדים. עבודת השם, חסדים לחברו, תורה, עצמו. בלי תורה הוא בהמה, ידוע. עשה מעשה בהמה, קורבן בהמה, איש עשו אותה בהמה. אז הכרת טובה מבינם לחברו. גם בינם לשם. אבל גם בינם לעצמו. שבן אדם הוא כזה. אדם מכיר טובה, מחקרים, פסיכולוגים, סוציולוגים. אווירה נעימה. יחס טוב אל אנשים, צמצום קונפליקטים. זה מה זה קונפליקטים? מתחים חברתיים. יודעים מה זה מתחים חברתיים בזמן האחרון? לא. יותר טוב שלא תדעו. אבל אדם שיש לו הכרת טובה, הוא לא נגרר לדברים האלה. וכלפי השם, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו להיות כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל, אנחנו עם מכירי טובה. וזה תפקידנו ללמד כל העולם להיות אסירי טובה, מכירי טובה. אם כן יש פלא, למה אנשים, לא כולם, מכירי טובה? היה רב, היה עושה טובות לאנשים מבוקר עד הערב. כשהוא גמר לעשות טובה, אדם יאמר לו תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה.
הרבנית הייתה נותנת לו שקית עם אבנים קטנות. היה אומר, זה תראה. כל מי שבעלי עושה לו טובה, אחר כך זורק עליו אבנים. אז אם אתה תעשה, אתה יכול לזרוק אבנים קטנות, יהיה נחמד. לא מובן. זה נקרא שנאת המיטיב. מחזירים לאדם רעת אחת טובה. זה לא סיבה להפסיק. תומר דבורה. רבי משה קורדוברו. הרמק. פרק א'. מי אל כמוך? זה 13 מידות, מי אל כמוך? הקדוש ברוך הוא. נותן לנו חיים, כל שנייה ושנייה, ואדם משתמש בחיים האלה למרוד בקדוש ברוך הוא. אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא. זה כתוב בהיכלות. זה ספר רזי תורה. אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא. סגור את הברז. הם משתמשים בחיים שאתה נותן להם, ובאותו רגע שזה לחיים, הם מורדים נגדך עם החיים. אמר הקדוש ברוך הוא לא. אומרים המלאכים הקדוש ברוך הוא, אתה מלך נעלב. אתה סופג עלבונות. איך אומרים ברית מדוברת? חנון. אומר הקדוש ברוך הוא, כן. אומר הרמק, ומזה ילמד כל אדם. שעושה טובה לחברו. וחברו משתמש בטובה הזאת לרעתו, לא להפסיק עם הטובה. נזכרתי סיפור. היה בן אדם שהיה מדפיס את הכרוזים נגד הרב קוק. כל הזמן היו מדפיסים כרוזים עליו, לבזות אותו, ללחלך אותו, משקרים ושטויות. נונסטופ. היה לו בדפוס, הם מדפיס את הכרוזים. יום אחד הוא חלה, וצריך טיפול. והטיפול זה בשוויץ. איך יגיע לשם, איך ישפיע. אמר לו רב אריה לוין, תבקש מהרב קוק. הוא היה בשוויץ, יש לו מלאכים שם. אני אבקש מהרב קוק, אחרי שכל שבוע אני מדפיס כרוז, בוא. הרב, יש פה יהודי שצריך המלצה לשוויץ. בבקשה. כותב, איך קוראים לך? אמר את השם בפחד ורעדה. הרב קוק ידע את השם. לא הניף אפאפ, גמר, אמר בהצלחה. אמר, אני מצטער הרב. שאני רואה כרוזים ואת מצטער. לא עשה יותר. תמשיך לעשות. אתה צריך פרנסה. אני מעדיף שזה יהיה אתה. שאני רואה שאתה יהודי ישר ולא אחרים. טירוף. טוב. הוא למד מתומר דבורה. הוא לא אמר לי, אבל כנראה. או למד מאיפה שהתומר דבורה למד. כלומר, לא לחדול מטובתו. אבל התחלנו לשאול שאלות. כן. איך מקבלים טובה? קונים מכשיר שנותן כוח. לא ראית מכשיר כזה? כמה אתה משלם? חובות הלבבות. אני לא מוכר. חובות הלבבות. הציטטתי קודם. שער שלם, שער הבחינה. לבחון את הטובות של הקדוש ברוך הוא. אז יש לו הקדמה.
בשער הבחינה. למה אנשים כפויי טובה לקדוש ברוך הוא? למה? גם, אז הוא מביא שלוש סיבות. סיבה ראשונה, כן, הוא אומר, הכרת טובה זה הנתיב הסלול הכי טוב. טוב, אחד מהם, אנשים עסוקים בענייני העולם הזה, עניינים חומריים, ולכן הם לא שמים לב לכל הטובות של הקדוש ברוך הוא. זה אוכל זה, מה זה? הוא עושה סטייק עם צ'יפס וגלידה, מה עוד טעים? סושי, סושי. יש עוד מזון יוקרתי? לא, לא יודעים, כולם פה. והוא לא מקבל, הוא רוצה ארמון בחרמון וכולו. ולכן, כיוון שיש לו כל מיני תאוות, אינסופיות, אז מה שיש לו, לא נחשב כלום. נותן לו מנה. רוצה 200? 200. רוצה 400? מה קרה? יש משל, איש אחוז הקינה. זה משל קדום אצל הגויים, גם הובא אצלנו. אמרה הפאה טובה, או המחשב או לא יודע מי, תגיד איחול ואני נותנת לך, אבל החבר שלך פי שניים. איי, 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 איי. אז מה זה שווה? אם יש לו פי שניים, זה הורס לו את כל התענוג. חשב הרבה, אמר, תוציא לי עין אחת. זה הסיפור. אז אדם, הוא כל כך נעול, אומר רבינו בחיי. אשכנזים, רבינו בחיי. ספרדים, רבינו בחיה. מי היה רבינו בחיה? בחיי או בחיה? לא יודעים עליו כלום. כלום, כלום לא יודעים. חוץ מספר חובות הלבבות. וכן, אומר רבינו בחיי, הוא נעול על דברים חומריים. ודברים חומריים, זה אף פעם לא יכול למלא כל מה שאדם רוצה. זה בלתי אפשרי. קרה שם היום. ולכן הוא כפוי טובה. סיבה שנייה, מה קרה שם היום? סיבה שנייה, הוא מתרגל. הוא לא שם לב. הוא מתרגל שיש לו ידיים, ואוזניים, ואוכל. ולכן הוא לא מודה לשם. כמו התינוק, שמשלם בזה לתינוק, שמקבל את הכל, זה מובן מאליו. הוא מעשה ברבי אברהם אבן עזרא, שהיה באנגליה. לא זוכר למה. מסכן. היה חולה, בלי גרוש ובלי משפחתו. התלמידים שם כמובן חסו עליו. כמובן הוא לא רצה לקבל כסף. תכננו תחבולה, לקחו מטבעות זהב, שמו בכביש, בשביל שהולך מן הבית לבית הכנסת, למדו היטב שלא יהיה סימן, הפקר, והתחבאו מאחורי שיח. ראו אותו שהולך, נתקל באבנים, מדדה, לא יודע, לא רואה את הכסף, ממשיך מגיע את הכנסת. טוב, לא הצליחו. אמרו הרב, הרב לא ראה את הכסף,
וגם למה הרב נתקל בבנים? כי אני הולך כל הדרך עם עיניים סגורות. למה? אני מסכן פה, משפחה, כסף, מחלה. נגיד שהייתי עיוור, ואומרים לי, יש רופא מעולה באנגליה, אבל זה יעלה לך הון תועפות, לא ישאר לך גרוש, וגם תצטרך לעזוב את משפחתך בשביל הניתוח, וגם תופעות לוואי של הניתוח תהיה חולה, אתה הולך על זה? בוודאי, בשביל זה אני הולך על זה. אז סגרתי עיניים, הלכתי לבית הכנסת, ובירכתי, ברוך אתה השם, פוקח עברי. בכוונה. אז אדם, הוא רואה, אז הוא, הוא רגיל לזה. ולכן, הוא... זה הדבר השני. והדבר השלישי, כן, הראשון, התאווה, הקינה. השלישי, שיש לו גם צרות בעולם הזה. שמנו לב. בגופו, בממונו, והוא לא מבין שכל זה לטובתו. הקדוש ברוך הוא מוציא טוב מרע, הוא לא יודע. אז הוא מלא תלונות על הקדוש ברוך הוא, מתמרמר על הקדוש ברוך הוא, כועס על הקדוש ברוך הוא, תמה על הקדוש ברוך הוא. אמר הלל דיסקין, על חטא שחטאנו בתימהון לבב. איפה כתוב בתורה שאסור לתמוה? זה אנשים תמהים על הקדוש ברוך הוא. אני תמה על הקדוש ברוך הוא שהוא עושה דברים כאלה. שתוק אידיוט. אתה לא יודע למה הוא עושה. ולכן, כיוון שאדם הוא יודע את הכל, מבין את הכל, רוצה את הכל. זה שלושת הנימוקים. ואחר כך הוא מתחיל בפרק א', לתאר את כל הטובות של הקדוש ברוך הוא. בהדרגה. קודם דומם, צומח, חי, מדבר. יש לו רשימה. שמש וירח. זה טוב, שמש. גשם. מים. מתי שמים לב כמה מים זה טוב? אמרו לי, יש ישיבה, מדי פעם הברזים תקועים. אז שמים לב כמה זה טוב. זה בכוונה הוא עושה, כדי ש... ודאי, מה? הסכמת בני אדם על מקח וממקר. רוח הקודש. נבואה. צמחים. מתכות ואדמה. בהמות, חיות. עופות, אדם, אוויר, מזון, מותרות, בורא נפשות רבות בחסרונם על כל מה שבראת לחיות בהם נפש כל חי. זה כפילות. על כל מה שבראת לחיות נפש כל חי. בורא נפשות רבות בחסרונם. מה זה חסרונם? מים, אוויר. על כל מה שבראת, לוקסוס, הכל מלא לוקסוס. ודאי צריך חולצה, אבל לא צריך חולצה כזאת, נקייה, לא קרועה, מה זה? יש ארצות, אדם יש לו רק חולצה אחת, והיא קרועה ומלוכלכת. הרבה ארצות, מיליארדים של אנשים. זה מותרות, וכן הלאה. על כל מה שבראת, ככה תוספות מסביר על מסכת חטא ברכות. רשימה של טובות. החזרת לי נשמתי. פעם השם לא יחזיר לך נשמתך. נתעורר בבוקר. אוי ואבוי. יחזירו לי את הנשמה של מישהו אחר. הלו, הלו, מרכז הנשמות, כן? החזרתם לי אדוני, אנחנו מטפלים בפריות קודמות. אתה במקום
4,700,000, 22, מבקשים שתתאזר בסבלנות. אתה יכול להישאר על הקו או ללחוץ על אחד ונחזור אליך. דרינג, דרינג, אנחנו מצטערים. יש לנו מיליונים של פניות. אנחנו לא מטפלים בכולם. חלק מהשיחות מוקלטות בשביל השירות. דרינג, דרינג, אתה במקום. 4,000,000. זה מה זה מקום, זה מה. נכון? זה לא קרה לכם. החזרת לי נשמתי. ראשית חוכמה. יראת השם. ציצית. תפילין. משכנותיך יעקב. אלי. או אליך יגואלי. השגחה. מפליא לעשות. הולך לשירותים. מי שיש לו עצירות יודע מה זה מפליא לעשות. לעסוק בדברי תורה. בחר בנו מכל עמים. כיבוד אבינו, גמילות חסדים, תפילה על השכל ובינה, שלא עשני גוי, שלא עשני עבד, שלא עשני אישה. או שלא עשני רצונו. פוקח עברי, מלביש ערומים, עתיר אסורים. רוק הארץ, על המים. הנותן לעייף כוח, יצר טוב, שכח טוב לרעיו, אשרי יושב ביתך, טוב השם לכל. חנון ורחום, ארץ ישראל, ירושלים. לשיר, מעשה בראשית, מלאכים, מאורות, אמרנו, שם שאהבת השם. עזרת אבותינו, זה מעולם, תחיית המתים, תשובה, רפאינו, ברכה, תן ברכה על פני אדמה. אור לראות, חושך לישון, שמחה, גם לעניים, להבדיל כוח ולהבדיל מטוב לרע, ניסויים, יצר טוב, שכל לשכנע ולהשתכנע, מים, חשמל, טיולים. בורא נפשות, שבת, קדושת החיים, ישיבת עטרת ירושלים, הבניין הישן, הבניין הזמני, וזה מלא. רשימות של חסדים בלי סוף. רק אדם, הוא לא שם לב, כי הוא נעול על חומריות, כי הוא מתרגל, כי הוא מתלונן על הצרות. פעם שמעתי באוטובוס שיר באנגלית. אני רק זוכר משפט אחד ולא את המנגינה כמובן. Thank you very much for the family circle. מעגל משפחתי. Thank you very much, thank you. Very, very, very much. Thank you very much for the family circle. Thank you very much. Thank you very, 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 very much. Thank you very much for love. Thank you very much for birds, tziporim, and bees, dvorim. Shir aroch. Thank you very much. Thank you very, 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 very. Beverage, שתייה. הוא גם מזכיר שטויות, ג'וינט. יודעים מה זה ג'וינט. טוב, איזה... טוב, מה נעשה? אנגלי או אמריקאי? Thank you very much for love. Thank you very much, thank you very, very, very much, thank you very much for love. הבנו את העיקרון. Thank you. זה העיקרון. לכן אדם צריך הרבה ללמוד הכרת טובה. מומלץ ללמוד כל ספר חובות הלבבות. השער הראשון, ייחוד השם. זה מחלוקת גדולה אם לקרוא לו. מבול של קושיות. מרבה הוצאות. כגון ההוצאה הזאת שאני אוהב, או סדרת אורחות המוסר, יש השער הראשון אבל בלי פירוש. בהרבה הוצאות הוא בלי פירוש, כי יש שם הוכחות, פילוסופיות, אבל החל מהשער השני, שלישי, דברים מופלאים בספר הזה. כל ההוצאות טובות, אני אוהב ההוצאה הזאת. תודה רבה, ריבונו של עולם,
על ה... גם פה בשיר, באנגלית. שיר באנגלית. Thank you very much for playing this. זאת אומרת, בשביל השיר הזה שאנחנו שרים. Very much. Thank you very much for playing this. Farewell for our gracious team. הצוות הנחמד שלנו. זה נקראים האנשים האלה. שכחתי את השם. זה לפני שנולדתם, לפני כמה אלפי שנים. אני חושב scaffolds. זה scaffold. אז תודה רבה על הצוות שלנו. תודה רבה, ריבונו של עולם, על השיעור הזה. טוב. עד כאן.